ביטחונכם האישי, נו דרומה. אנחנו נמשיך לתקוף באזור העיר עזה ביסטר סט ונגביר את התקיפות. הציוד ההומניטרי שנכנס לאונרה, עליו אנחנו מפקחים, זה שנכנס ממצרים, עליו אנחנו מפקחים עכשיו בבסיסי אונרה, לוודא שהמים, התרופות והאוכל מחולקים לאותו אזור הומניטרי שקבענו. כל בניין שנופל בעזה הוא בניין שחמאס מפעיל ממנו יכולות טרור. הוא עושה את זה בכוונה, בכדי שנהרוס בניינים. והוא מחזיק דירות מבצעיות לטובת שיגור לכיוון מדינת ישראל, לטובת הפעלת תשתיות מבצעיות, לטובת החזקת פעילות טרור שלו לקראת פעילות מבצעית. רק היום, למשל, תקפנו דירה מבצעית כזאת של מפקד שמבצע שיגור רקטי למדינת ישראל. הדירה המבצעית הזאת היא בחניונוס, היא 500 מטר ליד בית חולים. הוא רוצה שנתקוף דירה בבניין שנמצא ליד בית חולים כדי להציג את זה לעולם. Encouraging the Israelis to delay invasion. Fucking an Israeli.